אמרו לנצח כל החסים בך, ארור המן אשר ביקש לעבדי, ארור מונחה היהודי, ארורה זר אש מפקדי, ברוכים אסתר בעדי, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל הצדיקים, וגם ארורים כל הצדיקים. אני מודה לכם על השפטות כולה. יש את עניין הצד הזה, נשימו שם. רבותיי, עכשיו אחרי המאמץ הכביר הזה של רשות כל כך הרבה זמן, מגיע לכם פיצוי נאות. עודי, תתן לי את הספרים האלה. סגור זה שנייה, אני צריך לעבור. עכשיו זה מיני. אחד כזה,
אתה רוצה לדבר על הדבר הזה, חפש את זה.